מעל מחוסרי הדיור שבמתחם ארלוזרוב בתל אביב הוא אחד הגדולים בארץ, ובכל יום נוספים דיירים חדשים. הדחפורים שבונים את הרכבת הקלה יגיעו בקרוב גם אליו. עד אז מספר פעילים חברתיים התארגנו כדי למצוא פתרון ראוי יותר למחוסרי הדיור. אלו כיפות מחסה שנראות בעצם כמו חצי כדור, והן נותנות את היכולת להתכסות מפני גשם, מפני האלמנטים, והדבר הכי חשוב זה שזה גם מבחינת המרחב, שזה מאפשר, מרחב מחייה הוא הרבה יותר מרווח. אי אפשר להגיד שאין עם זה בעיות, אבל בגדול זה איכשהו הגדיר את המרחב, ואפילו נותן איזו תחושה של יותר הגנה וכאלו. אפשר להגיד בגדול, זה משפר. זה עמיד ברוחות וגשמים? כן, עמיד ברוחות וכל מיני כאלו. אפשר להחליף לו את הכיסוי של כיפה ולהתאים אותו לקיץ, ועוד הפעם להחליף ולהתאים לחורף. במעל, 9 כיפות גיאודזיות שהוקמו עבור מחוסרי הדיור בעלות של כ-1,000 שקלים לכיפה במימון תרומות. מי שתורם כסף קונה דום לבן אדם שגר ברחוב, ואז זה עושה משהו לאנשים שקוראים על זה בפייסבוק, ולאט לאט אנחנו מגייסים את הכסף ככה. השלב הבא מבחינת הפעילים הוא רכישת פאנלים סולאריים עבור דרי המעל ושיתוף פעולה עם סטודנטים בטכניון להקמת כיפות גיאודזיות משודרגות. את חושבת שהמיזם הזה עשוי להתרחב למקומות נוספים? אני מאוד מקווה. זה לא חייב להיות רק בארלוזורוב. יש אלפי הומלסים במדינת ישראל וצריך לפתור את הבעיה הזאת. בהחלט כמה רגעים אופטימיים עד שהמעל יפונה בגלל עבודות התשתית לרכבת הקלה.